עכשיו בוא תספר לי אם אתה מכיר פה את הבן אדם הזה שעוד רגע נכנס. אז תספר לי מה עשית בדיר? אני... לא שומע. זה תיק פלילי, זה רישום פלילי. זה תיק במשטרה. תבין, תבין. פלילי לא פלילי, אצלי בבית זה עדיפות ראשונה. אם אצלי בבית יש בעיות ואין כסף, זה נראה בושה מצידי בשביל לא לעזור. מה אני אעשה, יגאל, הבית שלי מתפרק, מה אתה מצפים? כשאני מסתכל מהצד, כשאני רואה איך הכל נופל, הייתי חייב לעזור. לעשות משהו. מה היה לי? רק את העזה הזאת, אולי... אמרתי, אולי זה יציל אותי, 600 שקל, אני אוכל לעזור ככה בקטנה.